יוני שמעון בן 39, מעלה אדומים, קב"ט, בית החולים שערי צדק, למעלה משלוש שנים כבר. השביל העשיר זה היה סיוט שכל אזרח במדינת ישראל, לדעתי חווה. שביל אוקטובר בבוקר, חג שמחת תורה, פתאום הרגשתי רטט וצפצוף כזה מוזר בשעון. התעוררתי, פתחתי את העיניים, הסתכלתי, התראת צבע אדום. ההודעה הראשונה שראיתי, חדירת מחבלים לשטח ישראל. לקח לי עוד שנייה רגע להקל ולהבין על מה אני בכלל רואה, לאן אנחנו הולכים. אני גולל את ההודעות וואטסאפ למטה קצת, בכל מיני קבוצות של הקבטים וכאלה, ואז אני רואה סרטון של רכב של המחבלים, פשוט עומד בסדרות עם תת מקלע כזה, וניידת משטרה עוברת, נוסעת, חולפת הלבן ופשוט יורים עליו. ואז הבנתי שקורה פה משהו קצת מעבר למה שדמיינתי. בסופו של דבר החלטתי שאני אולי אצטרך כן לעלות רגע לעבודה. דיברתי עם אחראית שעת חירום אצלנו פה, שרה גולדברג. שאלתי אותה, אנחנו אמורים להיערך למשהו? כי כבר יש אזעקת צבע אדום בטלוויזיה, זאת אומרת שזה יכול להיות בכל רגע נתון גם אצלנו בירושלים. הגעתי לשערי צדק, איך שנכנסתי לכניסה לבית החולים, אזעקת צבע אדום בירושלים. זו הייתה האזעקה הראשונה סביב השעה 7:15, 8:30, משהו כזה. ואז פה בעצם הבנו שאוקיי, גם פה מתחילה להיות קצת איזושהי לחימה. היה לנו איזושהי תוכנית עיבוי כניסות, איפה אנחנו מאבים, מה אנחנו סוגרים, איזה מקומות אנחנו לא מאפשרים כניסה כזאת צדדית, להוציא זבל בבית החולים, להכניס ציוד, הכל ייכנס דרך כניסה אחת, יציאה אחת, ששם יתרכזו בעצם מאבטחים ויבקרו את כל מי שבעצם נכנס לבית החולים. לא הבנו את גודל האירוע עד שלא בעצם הגעתי למטה חירום שלנו שנמצא פה ממש מאחוריי, ויש לי מכשיר קשר משטרתי, שזה מכשיר קשר משטרתי של כל אזור ירושלים, זה נקרא מכשיר קשר ניצן. המכשיר הזה בעצם בזמן חירום פועל, אתה יכול לדבר עם כל גורמי הביטחון בירושלים, זה כיבוי אש, מד"א, המשטרה, ואני פתאום שומע כיבוי אש ממשטרה. אף אחד לא עונה. כיבוי אש ממשטרה שומעים, שקט, ואחרי שנייה, שתיים, פתאום כן משטרה, כיבוי אש, משפחה ממיר יצחק מתקשרת ואומרת שמחבלים שורפים להם את הבית, וכיבוי אש 102 לא עונה להם שם. ואז אתה שומע שקט בגל, אף אחד לא מדבר איזה חצי דקה, ואז הכיבוי אש אומר, אבל זה בדרום, אנחנו מרחב ירושלים. אז המוקדנית של המשטרה עולה ואומרת, נכון, אבל אף אחד שם לא עונה. ואז בעצם היה לי איזושהי נפילה כזאת, כאילו של משהו חלחל, שורפים אנשים בחיים, זה היה בשעה 9:00 בבוקר. שורפים אנשים בחיים, שורפים בתים. אז אתה עוד יותר מתחיל לקבל איזושהי פרופורציה על מה שקורה בדרום. וכל ויכוח שמתחיל בבית החולים, בין משפחה ממזרח ירושלים, בין הצוות הרפואי לבין, זה פתאום מקבל איזושהי תפנית אחרת. ואנחנו צריכים לגשת ולטפל באירוע פה בבית החולים, של משפחה ממזרח ירושלים שצעקה על צוות רפואי. רגע, אבל יש פה רגע מלחמה. מה קורה? מה המשפחה הזאת? מה הייתה עכשיו? איך אתה מסתכל עליה? איך אתה מתייחס אליה? אתה צריך גם רגע לעשות את ההפרדה? להגיד, אוקיי, פה זה בית חולים. פה אתה לא נמצא בשטח. מי שנמצא פה בא לקבל טיפול רפואי, וזהו, אנחנו לא מסתכלים על מגדר, מין, דת, שום דבר. אנחנו יושבים פה במשרד, כל הצוות ניהול שלי, ואנחנו רגע אומרים, אוקיי, מה קורה עכשיו? מה אנחנו עושים עכשיו? איך אנחנו מתארגנים? ואנחנו מתחילים בעצם לבנות איזושהי תוכנית הבטחה כזאת של עיבוי, כמו שאמרתי קודם, ומתחילים בעצם ליישם אותה, להוציא אותה רגע לפועל, איך אנחנו עושים את זה? וכל רגע שאנחנו משבצים מאבטח בעמדה מסוימת, נכנס לפה מאבטח, אומר, קיבלתי גיוס מילואים. כל 3 דקות נכנס מאבטח, 2, זוג. אנחנו נשארנו פה עם כמעט 50% מהסדק בשעה 12:00 בצהריים. וההירתמות של המאבטחים שהגיעו לפה הייתה מדהימה. כולם הגיעו לפה ונתנו מעצמם ותפקדו בצורה הכי טובה.
כל פעם הבת שלי הגדולה מתקשרת, אבא מתי אתה מגיע, אבא מתי אתה מגיע, ואני כל פעם אומר לה, רגע, זה תכף נגמר, כמה זמן לוקח לנו להוריד אותם? אנחנו הצבא הכי חזק, אנחנו המדינה עם המשטרה הכי טובה ועם חיל האוויר הכי טוב והמודיעין הכי טוב, בטוח שידעו ובטוח, וכל פעם אתה משקר לעצמך ואתה אומר, זה עוד רגע, זה עוד רגע מסתיים. וככה היום בעצם מתגלגל ומתקדם, וכל פעם זה נדחה ונדחה, ואתה שומע על עוד זוועות ועוד זוועות, ואתה רואה את החיילים שנפצעים, ואתה רואה את כל מה שקורה, וזה גומר, זה פשוט קורע אותך. אחרי כמה שבועות שאנחנו עדיין באטרף ובמלחמה, בלחימה, שהתקשר אליי בחור, אומר לי, תקשיב, אני צריך לדבר איתך בארבע עיניים. נכנס לפה, אומר לי, תראה, אנחנו רוצים להעביר במסוק צבאי, הוא ינחת פה, הוא לא מוריד פצועים, תכירו שתשמעו רע של מסוק, חיל האוויר נוחת, אבל הוא לוקח מכאן כמה אנשים. אמרתי לו, אוקיי, מי האנשים? הוא אומר לי, אני כרגע לא יכול להגיד לך מי האנשים, אבל אני מבקש שאם אתה יכול, רק אתה תהיה איתנו למטה במנחת, כי אנחנו לא רוצים שיהיו עוד אנשים שלא יראו. וזאת הייתה נקודת האור שלי בתחילת המלחמה. היו זוג הורים של נער ששחררו בעסקת חטופים מרמת רחל. הם הגיעו, והאימא ואבא פשוט הסתכלו עלינו, ושאלתי את הבחור, את החייל, אותו חייל, אמרתי לו, תגיד לי, מה הסיפור? למה? אז הוא סיפר לי, אמרתי, כשאנחנו לוקחים אותם עכשיו לאזור הדרום, שם בעצם יש עסקה של חטופים, והיא הולכת לפגוש את הבן שלה. הסתכלתי אליה, אמרתי לה, בשעה טובה, אז היא כזה חיבקה, כזה חיבוק, וזה היה, זה משהו שאני הגעתי לבית, באותו ערב, זה היה בשעה שבע וחצי, הגעתי בתור לבית, הבנות כבר ישנו. הלכתי לאחת אחת, הערתי, וחיבקתי, ונשקתי, וזה היה לי כזה שלב של, הנה הבנות שלך בבית. תראה מה האמא הזאת עברה עכשיו, מה הבן שלה עבר, הוא משתחרר אחרי שבועיים, שלושה, חודש, תראה מה היא עוברת, איזה איסורים היא עברה, דקה לא היית מוכן לעמוד במקום הזה, ושלא נעמוד במקום הזה. בימים הראשונים לא היה שום ויסות שינני. עם כמה שבית החולים ביקש ואמר, חבר'ה, תנו לנו, אתם קורסים. בית חולים סורוקה, ברזילה, אתם קורסים. תעבירו. נפנה מטופלים, נפנה מיטות, נעשה הכל. אני זוכר שבימים הראשונים, פשוט כלום. ולא, לא קיבלנו פה ויסות. לא היה ויסות שינני, לא קיבלנו פה מטופלים מבתי חולים אחרים. שזה דבר שכל הזמן תרגלנו, וכל הזמן למדנו, וכל הזמן עשינו. זה כאילו היה פה איזשהו נתק בין הגורמים למעלה לבין למטה. גם היום אנחנו פה בבית החולים עדיין מקבלים כמויות של פצועים, של חיילים שנפצעו ומגיעים אלינו במסוקים, אפשר לומר מדי יום, מדי יום. לצערי, המנחת נפתח מהסיבות הלא נכונות והלא רצויות. לא רצינו לקלוט פה במנחת מדי יום חיילים, שבע, שלוש, ארבע חיילים פצועים, קטועי רגליים וכאלה. לא רצינו את זה, אף אחד לא רוצה את זה. זה לא היה בחלום. זה לא היה בחלום שלי, לגמרי לא. אבל לצערי, פתחנו והשמשנו את המנחת, ואנחנו עד היום, גם היום בבוקר, הלכנו ועשינו עבודות תחזוקה, כדי שחיל האוויר יוכל לנחות כאן בבטיחות. כמו שאמרתי, אנחנו עדיין במלחמה. אנחנו עדיין במלחמה, והמלחמה הזאת ככל הנראה לא מסתיימת בקרוב.